המקום הוא אולם חתונות בירושלים, האירוע חתונתם של בני זוג מוכרים מאוד בימין הקיצוני. עשרות חבריהם של החתן והכלה הם גם חברי העצורים הנחקרים בשבק בחשד למעורבות ברצח שלושת בני משפחת דוואבשה. הם מניפים רובים, אקדחים וסכינים, אחד מהם אף רוקד כשבקבוק תבערה בידו, כאות ניצחון לפיגוע ההצתה שבוצע באמצעות השלכת שני בקבוקי תבערה. החתונה מתקיימת שעה קלה אחרי שעורכי הדין של החשודים מספרים ממש באותו אולם במסיבת עיתונאים על העינויים שעברו במהלך החקירות. לאחר החתונה, המשטרה והשב"כ החרימו את התיעוד ופתחו בחקירה. בין היתר יחקרו מי העביר רובים צהליים ואקדחים ברישיון לידי ילדים. כלי הנשק עוברים מיד ליד, גם ילדים אוחזים באקדחים, האווירה לוהטת, ריקוד הנקמה והסכינים הופך למיצג מטורף. שימו לב לתמונתו של התינוק עלי דוואבשה שנשרף למוות, מונפת בידי החוגגים, תוך שאחד מהם דוקר עם סכין את תמונתו של הפעוט. והנה שוב הרגע שבו תמונתו של עלי דוואבשה בן השנה וחצי נדקרת שוב ושוב לצהלות ולשמחת החוגגים. מול תמונות הזוועה הללו ולאחר התקפות נגד השבק בשבועות האחרונים, זוכה הארגון ביממה האחרונה לגיבוי מראשי הימין, מרבנים וגם מראש מועצת ישע. צריך להפסיק להתבלבל פה בכל ההגדרות ובכל הטלות האשמה האלה ואחרות על אחד מגורמי הביטחון היותר משמעותיים במדינת ישראל, כמו המשטרה, כמו צה"ל, ככה גם השב"ק, פועלים ללא לאות כדי להבטיח את ביטחוננו היום יומי פה וגם בהצלחה ניכרת. בימין הקיצוני עדיין מנהלים מאבק נגד החטיבה היהודית בשב"ק ומערכת המשפט. נוכח התיעוד מהחתונה מתברר שלרוצחים שביצעו את הפיגוע בכפר דומה יש כמה עשרות מעריצים שחוגגים בשירי הלל ובהשחתת תמונתו של תינוק שנרצח. רועי, אתה יודע להסביר איך הסרטון המזעזע הזה הביא לשינוי בעמדה שמציגים ראשי ישע? בין היתר, תראה, בשבועיים האחרונים היה קמפיין מאוד חזק נגד השב"כ, הצטרפו אליו בהתחלה אנשי ימין קיצוני, אבל זה התפרס לרחבי המגזר הציוני דתי, והשבוע, לפני יומיים, שר הביטחון בוגי יעלון כינס את ראשי המתנחלים, ובפגישה איתם אומר שר הביטחון לראשי רשויות ביהודה ושומרון, הוא מציג להם פרטים מתוך החקירה של החשודים, הוא מסביר להם כמה חמורים החשדות נגדם, במה הם מעורבים, במה הם מעורבים, ומה עוד הם עלולים לעשות, ולמה הם פצצה מתקתקת. ואז בשלב מסוים של הפגישה, הוא שולף את הסרטון, שר הביטחון שולף את הסרטון, ומציג אותו לראשי מועצת ישע אצלו במשרד. ואחרי שהם רואים את הסרטון הזה, תמה, את יכולה להבין שמאותו רגע הם כבר הבינו שאין שום סיבה לתת גיבוי לחבורה הקיצונית הזאת, והם יוצאים אחרי הפגישה הזאת, והם אומרים, זאת הקבוצה הקיצונית, היא לא שלנו, אין לנו שום קשר אליה, אין סיבה לגבות אותה, להפך, אנחנו צריכים להאמין לאנשי השבק ולהעניק גיבוי לשבק, ואנחנו באמת רואים בימיים האחרונים את המגמה הזאת של ראשי הימין, רבנים ואנשי ציבור, מעניקים גיבוי לחטיבה יהודית בשבק. רועי שרון, תודה רבה. תודה. על התיעוד הזה שאתה מביא הערב.